בוקר טוב לכם ולכן אני שמחה שאתן ואתם כאן איתי. היום אנחנו נתחיל לדון בשאלה האם החוק המקראי היה גם החוק של החברה המקראית, של החברה הישראלית הקדומה. האם קובצי החוקים בתורה הם החוקים שנהגו בפועל? החוקים שיושמו בבתי הדין או בערכאות השיפוטיות השונות? האם באמת סקלו באבנים, בנים ובנות שלא שמעו בקול הוריהם? האם חוק הבן הסורר, שנכיר אותו לעומק בהמשך, הוא חוק סביר? ולהבדיל, האם יש ציפייה שנאהב את זולתנו במידה שבה אנחנו אוהבים את עצמנו? כי הציווי המפורסם ואהבת לרעך כמוך נחשב חוק, כי הוא מופיע בויקרא י"ט שהוא חלק מספר הקדושה, אותו קובץ כהני, קובץ חוקים כהני שהכרתם בפגישה הקודמת. מי שאוחז בגישה פורמליסטית יאמר ששאלות כאלו אינן לגיטימיות, כי חוק הוא חוק וחייבים לקיים אותו גם אם הוא אינו ראוי או סביר בעינינו, וזה נכון, בוודאי ביחס לחוק המודרני, כי מרגע שטקסט מוגדר כחוק, טקסט נורמטיבי שניתן על ידי רשות מוסמכת ועבר את הליכי החקיקה הפורמליים, יש לו מעמד של חוק מחייב. אנשים חייבים לנהוג על פיו ושופטים חייבים ליישם אותו בהכרעות השיפוטיות שלהם. מכאן שהוא גם החוק הנוהג. נכון שמדי פעם נוכח השתנות הנסיבות החברתיות או הכלכליות, או בעקבות שינוי שחל בערכים של החברה, נוצר פער בין החוק הכתוב, זה שמופיע בספר החוקים, ויש לו תוקף מחייב, לבין הנורמות המקובלות הנוהגות. ואז החוק הופך למה שמכונה אות מתה. ולעיתים החוק אינו משקף את הנורמות הראויות של מי שמכונים הציבור הנאור, או אז הרשות המחוקקת פועלת כדי לצמצם את הפער ומשנה את החוק. בעקבות פער כזה, אני חושבת שאתם יודעים את זה, בין חוק כתוב לבין נורמה נוהגת, בוטל האיסור על קיום יחסים הומוסקסואליים. גם החוק האוסר על הטרדה מינית נולד כתגובה לשינוי שחל בסולם הערכים של החברה. ולמרות שפערים כאלו תמיד קיימים, בנושאים שונים, בתחומים שונים ובתקופות שונות, מי שמתוודע לחוקיה של חברה מסוימת יכול לסרטט את הפרופיל החברתי, הכלכלי, הפוליטי והערכי של אותה חברה. כי ספר החוקים הוא חלון הראווה לטוב ולרע של החברה שבתוכה הוא נוצר. האם הדברים הללו שאמרתי עד עכשיו שנכונים ביחס לחוק האנגלי, הספרדי או הישראלי, נכונים גם ביחס לחוק המקראי? האם לחוקי התורה היה תוקף מחייב בישראל הקדומה? האם השופטים הקדומים בכלל הכירו אותם? האם הטקסטים הכתובים הללו היו חוקים במובן המודרני של המושג? האם הם שיקפו את הפרופיל החברתי, הכלכלי, הערכי של החברה שבתוכה הם חוברו? השאלות הללו שייכות ומשיקות לתחומי ידע שונים, אבל לפני שאתייחס אליהם חשוב לי להבהיר מהי עמדת המוצא שממנה השאלות הללו נשאלות. מעמדה דתית אמונית, שאלות שנוגעות לתוקף המחייב של החוקים ובעצם מערערות עליו אינן באות בחשבון. הן אינן לגיטימיות כי החוקים הם חוקי האל. סימן שאלה לגבי התוקף המחייב של החוקים יכול להתעורר רק מעמדת מוצא היסטורית סוציולוגית. וחשוב לדעת שהנושא הזה רלוונטי לא רק לגבי החוק המקראי שמוצג בתורה כחוק אלוהי, אלא גם לגבי כלל קובצי החוקים במזרח הקדום שמוצגים על ידי מחבריהם כחיבורים מלכותיים. גם ביחס לחוקים הבבליים, השומרים, החיטים, האשורים, נשאלת השאלה האם פעלו על פיהם, האם השופטים הכירו אותם והאם הם שיקפו את חיי היומיום באותן חברות. השאלה אם השופטים בישראל הקדומה הכירו את קובצי החוקים שייכת בראש ובראשונה לתחום האוריינות. כיוון שחוקי התורה הם טקסטים כתובים, כדי להשיב על שאלת ההיכרות איתם עם החוקים הכתובים הללו, צריך תחילה להשיב על השאלה האם השופטים ידעו קרוא וכתוב. כי אם הם לא ידעו, לא הייתה להם אפשרות להכיר אותם. על פי היסטוריונים וארכיאולוגים, בשלהי ימי הבית הראשון, אני מדברת על המאה השישית לפני הספירה, אחוז יודעי קרוא וכתוב בישראל היה אחוז אחד מן האוכלוסייה. אחוז שהתרכז בערים המרכזיות, בוודאי לא בפריפריה. ואותו אחוז השתייך לאליטה, סופרים, פקידים, כהנים, לאו דווקא שופטים. לכן ההנחה שחוקי התורה היו נגישים, למשל, לשופט מקומי מעיר שדה כלשהי,
ושהוא הכיר אותם, כנראה אינה נכונה. והשאלות האחרות, האם חוקי התורה היו חוקים במובנם המודרני, והאם הם שיקפו את הפרופיל החברתי, הכלכלי והערכי של החברה שבמסגרתה הם חוברו, נוגעות לנושא הרחב שמשתקף בכותרת שניתנה לסדרה הזאת, החוק המקראי בין ספרות למציאות. אין זה סוד שהתנ"ך, אף שהוא מתאר את תולדות עם ישראל, אינו ספר היסטוריה. תמונת העבר שמוצגת בו אינה משקפת את המציאות ההיסטורית. אפשר אפילו להרחיק לכת ולומר שבמקרים רבים ובחלקים לא מעטים ממנה, ההיסטוריוגרפיה המקראית מתעלמת מן המציאות ההיסטורית ואפילו מעוותת אותה. כי למחברים יש מטרה להעביר לקוראת מסרים אידיאולוגיים, לאומיים ודתיים, ולא ללמדם היסטוריה. ואני עושה אנלוגיה שלפיה, אם ההיסטוריוגרפיה המקראית משלבת שתי סוגות ספרותיות, כתיבה היסטורית, שהיא רישום מאורעות העבר, כפי שהמחברים הבינו אותם, ובדיון, סיפור שמלכתחילה אינו מתיימר להיות מהימן מבחינה היסטורית, כלומר, אם התנ"ך הוא חיבור שבעיקרו של דבר נועד לשרת מטרות אידאיות, אפשר להניח שאולי גם בחוקים, שהם חלק אינטגרלי מהיצירה הכוללת, משוקעים יסודות בדיוניים, יסודות שמציגים פרוגרמה אידיאולוגית, את האידאות של הסופרים או האורחים, אליטה חברתית מצומצמת ולאו דווקא מציאות חברתית אמיתית. אני אדגים למה כוונתי במילים פרוגרמה אידיאולוגית. ראו את התמונה המתוארת בחוקי שלושת הרגלים, חוקי שלושת הרגלים בספר הברית הקטן. שלוש פעמים, הפסוק הראשון הוא הציווי, שלוש פעמים בשנה ייראה כל זכורך את פני האדון, אדוני אלוהי ישראל, אבל אותי מעניין הפסוק השני שמתחיל בהכרזה האלוהית על הכנעת העמים האחרים, על הכיבוש והרחבת הגבולות, שזו תמיד התחלה טובה, ונניח שהיא גם הייתה ריאלית, אבל שימו לב להמשך. כי אוריש גויים מפניך והרחבתי את גבולך ולא יחמוד איש את ארצך בעלותך לראות את פני אדוני אלוהיך שלוש פעמים בשנה. הגויים שהוכנעו ונכבשו לא יחמדו את מקומות היישוב שישארו ריקים מגברים בשלוש הזדמנויות. שלוש פעמים בשנה הם יוכלו להשיב לעצמם את אדמותיהם, אבל הם לא ינצלו זאת, הם כלל לא ירצו בכך. הזמן הפולחני הישראלי ישפיע על תודעתם וישבש את רצונם כמו כדור הרגעה או כמו סם קל. זה אינו ריאלי, ולמען האמת זה גם אינו מתכוון להיות ריאלי, זה אידיאולוגי, יותר נכון תיאולוגי. ועכשיו אכניס לתמונה גורם נוסף שבעיניי רלוונטי לנושא, ספר משלי. בספר משלי יש אוסף של אמרות או ציוויים שמנוסחים כפנייה של אב לבנו, או מורה לתלמידו, ומטרתם להנחות את האדם בסבך החיים ולהורות לו את הדרך הנכונה. לאמרות ולציוויים הללו אין מעמד חוקי או תוקף מחייב. הם הגדים דידקטיים ששייכים לז'אנר של ספרות החוכמה. אבל, וזה מעניין, לחלק לא קטן מהאמרות הדידקטיות הללו יש מקבילות בקובצי החוקים. אני אציג כמה מהן ונחשוב מה המשמעות שיכולה להיות לתופעה הזו, וזהו הצמד הראשון. אל תלשן עבד אל אדוניו, פן יקללך ואשמת, לא תסגיר עבד אל אדוניו, אשר ינצל אליך מעם אדוניו. שני הפסוקים דומים, שניהם ציוויים או איסורים, בראשון מופיעה מילת השלילה אל, ובשני המילה הנרדפת לא, גם הקביעות הנורמטיביות שלהם קרובות זו לזו, כי הלשנה כמוה כהסגרה, הלשנה מובילה להסגרה, ולמרות הדמיון כמעט זהות, רק לפסוק השני יש מעמד של חוק, למרות שדווקא בפסוק הראשון, בהיגד הדידקטי, יש סנקציה שהיא אלמנט שמצפים למצוא בחוק. בהיגד החוקי יש רק איסור בלי סנקציה, כי הוא חוק אפודיקטי, אתם כבר מכירים את המושג הזה. האם זה מתעתע? נדמה לי שכן. בואו נסתכל על הצמד השני. כן הבא אל אשת רעהו לא ינקה כל הנוגע בה, ואל אשת עמיתך לא תיתן שכובתך לזרה לתומעה בה. האם אפשר לנחש בקריאה ראשונה וללא ידיעה מוקדמת מהו החוק ומהו ההיגד הדידקטי? אני חושבת שקשה. גם הצמד הזה, כמו הקודם, הם איסורים,
השני הוא ציווי מפורש, לא תיתן שכובתך, והראשון איסור משתמע, כי אם אדם שבא אל אשת רעהו לא יינקה, כלומר יענש, סימן שמדובר במעשה אסור. אבל כבר ראינו שהתייחסות או אזכור של עונש לא בהכרח מלמדים שמדובר בחוק. ומה באשר לסגנון של הפסוקים הללו? האם הוא יכול להנחות אותנו? הפסוק השני, בעיניי לפחות, ספרותי יותר, יש בו בחירות לשוניות מעניינות. הפסוק הראשון ברור וישיר יותר, אסור לבוא אל אשת או על אשת איש, אסור לגעת בה, קצר ולעניין, כמו שאופייני לכאורה ללשון משפטית, אבל באופן מפתיע, ואולי בעצם זה לא מפתיע, דווקא הפסוק המסוגנן הוא החוק הכהני, והפסוק הלקוני הוא ההגד החוכמתי. בסופו של דבר גם כאן, כמו בדוגמה הקודמת, ההבחנה בין הוראה חוקית להוראה שהיא בגדר עצה או הנחיה די מטושטשת. ואני רוצה להיזכר לרגע בציווי ואהבת לרעך כמוך. זה החוק בספר ויקרא. ראו עד כמה הוא דומה בסגנונו להגד החוכמתי שגם הוא ציווי, אל תחרוש על רעך רעה. שני הפסוקים הללו פואטיים. בכל אחד מהם נעשה שימוש באמצעים אומנותיים. בראשון, זו הסיומת הזהה, דבויית החריזה, רעך, כמוך, כמו בפסוק המפורסם בספר בראשית, לך לך אל מארצך וממולדתך ומבית אביך. ובשני, זהו המצלול והלשון נופל הלשון, רעך, רעה, הריש שמופיעה שם הרבה מאוד פעמים גם במילה תחרוש. אלו שחיברו את שני הפסוקים הללו פעלו על פי אותן מוסכמות ספרותיות. הם אולי אפילו השתייכו לאותה אסכולה ספרותית, שהרי התכנים הנורמטיביים של שני הפסוקים גם קרובים זה לזה. ואם כך, מדוע שנתייחס אליהם אחרת? מדוע שפסוק אחד יזכה למעמד המכובד של חוק והשני לא? האם מעמד הפסוקים, ההגדים, אמור להיקבע רק על פי המיקום שלהם בתנ״ך, ספר ויקרא או ספר משלי, ללא קשר לתוכנם ולסגנונם? זה רק חומר למחשבה. ועכשיו אני רוצה להעיר הערה מקדימה, בעצם להקדים רפואה למכה. לעתים קרובות אני נתקלת בקושי לעכל את התפיסה המערערת על תקפות החוקים, לאו דווקא מתוך עמדה אמונית, אלא כי קשה להבין איך זה שחוקים אינם חוקים. איך אפשר לכון אותם חוקים ובו זמנית לומר שהם אינם חוקים. אחד מחוקרי המקרא, ריימונד ווסטברוק, מצא לזה פתרון. הוא תמיד הקפיד לומר המכונים חוקים, the so-called laws. אז אני רוצה לומר שני דברים בהקשר הזה. ראשית, אינכם חייבים לקבל אף גישה ומותר לחלוק על כל דבר שנאמר או מוצא כאן. אני בעיקר מעוררת שאלות ולאו דווקא מגיעה למסקנות, גם אם הטון שלי נחרץ. והדבר השני, שאלת מעמדם של או תוקפם של החוקים תידון ותיבחן בהדרגה, תוך הצגה של אלמנטים ונימוקים שונים. אף אחד מהם אינו עומד לבדו, הם מתלכדים לכדי תמונה כוללת שנוצרת באופן מצטבר, ואני אבנה אותה בהדרגה. בסוף, כשאשלים את התמונה, תחליטו אם היא משכנעת. אוקיי, מתחילים. הספק ביחס למעמד ולתוקף המחייב של חוקי התורה, שקיים גם ביחס לשאר קובצי החוקים מן המזרח הקדום, נולד בשני מעגלים, פנימי וחיצוני. הניצנים הראשונים של הספק הופיעו במעגל החיצוני, כשהתברר שבאף אחת מאלפי התעודות המשפטיות שהתגלו בחפירות הארכיאולוגיות שנערכו באזור, פרוטוקולים של הליכים שיפוטיים, תביעות, חוזים, מסמכים נוספים שמשקפים מגעים משפטיים שהתקיימו בין אנשים, אין ולו הפניה אחת לא ישירה וגם לא עקיפה אל מה שמכונה קובצי החוקים. במילים אחרות, לא נמצאה ראיה שקובצי החוקים שיקפו את המשפט שפעלו על פיו בחיי היום יום. לא הוכח שהמשפט הכתוב זה החקוק על האבן, היה גם המשפט הנוהג. אבל כיוון שזו ראיה מן השתיקה, ועליה בלבד לא ניתן לבסס מסקנה שעומדת במבחן הביקורת המדעית, כי באופן תיאורטי, בעתיד עשויה להימצא תעודה שכן תפנה אל אחד מקובצי החוקים. ביום הזה המון אנשים יאכלו את הכובע, כולל אני, כי כמובן שהסתבר שכל הפירמידה שעליה אנחנו נשענו היא מקרטעת. לא היה מנוס מלחפש ראיה, לראיה הזו מן השתיקה, חיזוק. לשם כך פנו החוקרים אל המעגל הפנימי,
אל החוקים עצמם, והתבוננו במאפיינים שלהם. וזה מה שגם אנחנו נעשה, אנחנו נכיר את המאפיינים שבגללם נהוג לעורר ספק ביחס למעמד החוקי של החוקים. המאפיין הראשון, אני אכנה אותו טיפול חלקי וחוסר כיסוי של נושאים משמעותיים, אפילו חיוניים. חוקי התורה אינם מכסים את כל תחומי המשפט והחיים החברתיים, יותר נכון, הם חסרים את רוב ההסדרים הנדרשים לניהול חיי חברה תקינים. יותר משהם מכסים, הם מחסירים, וקשה להעלות על הדעת ניהול תקין של חיים חברתיים רק על סמך מה שקיים בהם. אין סדרי דין, אין קביעה לגבי אופן ההוצאה לפועל של סנקציות עונשיות, אין דיני נישואין, לא דיני חוזים, אין דיני מחר, גם לא דיני מקרקעין ועוד ועוד. וגם כשיש התייחסות לתחום מסוים, הטיפול בו חלקי הוא בלתי מספק. האם בישראל הקדומה לא היו דיני חוזים, דיני מחר, נישואין וגירושין? בוודאי שהיו, החברה לא התנהלה בוואקום. היו כללים, היו מנהגים, היו נורמות מחייבות, ארציות, אזוריות, מקומיות. אנשים ידעו מה צריך לעשות, מה מותר ומה אסור. השופטים פעלו על פי כללים ועל פי סדרי דין ידועים וקבועים. אלא שהחוקים לא היו קבועים, לא היו כתובים. ובכל מקרה, קובצי החוקים לא היו הקורפוס שעל פיו הוכרעו סכסוכים משפטיים והתנהלו למשל חיי המסחר. מבחינה זו קיים פער בין החוק המקראי לבין הספרות ההלכתית של חז"ל, המשנה והתלמוד. על פי הראשון אין אפשרות לקיים חיים חברתיים, ואילו ההלכה שנולדה בהסתמך עליו, על החוק המקראי, יצרה קורפוס משפטי עשיר שיכול לשמש חוקת חיים. ייתכן שאלמלא הרזון של החוק המקראי לא היה צורך במפעל ההלכתי האדיר של חז"ל. הדוגמה הבאה תבהיר למה הכוונה בחוסר כיסוי וטיפול חלקי של תחום משפטי. חוק הבן הבכור. כי תהיינה לאיש שתי נשים, האחת אהובה והאחת שנואה, וילדו לו בנים האהובה והשנואה, והיה הבן הבכור לשניאה, והיה ביום הנחילו את בניו, את אשר יהיה לו, לא יוכל לבקר את בן האהובה על פני בן השנואה הבכור, כי את הבכור בן השנואה יכיר לתת לו פי שניים בכל אשר ימצא לו, כי הוא ראשית עונו, לא משפט הבכורה. לעובדה שלאדם יש מעמד חברתי מסוים, יש משמעות משפטית. המעמד מקנה לו זכויות ומטיל עליו חובות. האם החוק הזה דן בחובות שהיו ככל הנראה לבן הבכור במסגרת המשפחתית? לא. האם הוא דן בזכויות שלו? באופן חלקי מאוד. הוא למעשה מתייחס רק לזכות אחת, זכות הירושה, כלומר החוק היחיד בחוקה המקראית שעוסק במעמד של הבכור, כי אין חוק מקביל בספר הברית או בחקיקה הכהנית, מציג רק אלמנט אחד, חשוב ככל שיהיה, הבן זכאי לקבל שני שליש מן הירושה. ומה לגבי שאר הזכויות והחובות שכנראה נלוו למעמד הזה? הן קיימות, הן ידועות, הן שייכות למשפט הלא כתוב, המנהגי. זו המשמעות של ההגד, לא משפט הבכורה, משפט במשמעות של מנהג. אין ואקום, אלא שיש בסיס חוקי אחר. מסתבר שיש כללים שמסדירים את מעמדו של הבן הבכור, אנחנו לא מכירים אותם, אבל הנמענים המקוריים בוודאי הכירו אותם, והחוק מפנה אליהם. הפניה כזו החוצה אל המשפט המנהגי מופיעה גם בחוק האמה. וכי ימכור איש את ביתו לאמה, לא תצא כצאת העבדים, ואם לבנו יעדנה, כמשפט הבנות יעשה לה. היכן הוא מופיע משפט הבנות? זה בדיוק העניין, הוא אינו מופיע בשום מקום, אבל הוא ידוע. וראו את מה שנאמר בחוק פיתוי בתולה, וכי יפתה איש בתולה, אשר לא אורסה, ושכב אימה, מהור ימהרנה לו לאישה, אם מאן ימאן אביה לתיתה לו, כסף ישקול כמוהר הבתולות. מישהו יודע מה שווי מוהר הבתולות? זה לא כתוב בחוק, אבל הם ידעו, זה היה כמקובל, כנהוג. נחזור לחוק הבכור. זכות היתר של הבכור לעניין הירושה
שהוא פרט המידע היחיד שהחוק מוסר ביחס למעמד של הבכור, מופיעה רק בשולי החוק, כי ודרך אגב, במסגרת פסוקית הנמקה. כי הוא ראשית עונו לא משפט הבכורה, ושם לפני כן אנחנו מוצאים את העובדה שהוא מקבל פי שניים ממה שיש לאב. זה לכאורה לא הנושא העיקרי, עיקרו של החוק, באיסור לשלול מהבכור את מעמדו, באיסור לבקר בין אחד על פניו, בין אחר על פניו, וכיצד החוק מציג זאת באמצעות מקרה ספציפי על משפחה, יש בה שתי נשים, אחת אהובה, אחת צנועה, הוא בעצם החוק מתייחס לחשש שאבי המשפחה יעדיף את בן האישה האהובה על פני בכורו ויעניק לו את הפריבילגיות המגיעות לבכור, בלי לומר לנו מה הן אותן פריבילגיות, מלבד לבד מהעובדה של שני השליש. אגב, אפילו את הדבר הזה החוק לא אומר, כי אנחנו יודעים שאסור לבקר את בן האישה האהובה ולתת לו פי שניים מהירושה, אבל מה לגבי הפריבילגיות האחרות? נגיד שהיינו יודעים אותם. האם גם אותן, האם גם עליהן החוק אומר שאסור להתנות? זה לא מופיע כאן. כלומר, יש התייחסות רק לפריבילגיה אחת מסוימת. החוק לא משיב על הדבר הזה, וזו גם דוגמה נוספת לטיפול החלקי של החוק הזה במעמד של הבכור. אנחנו נחזור לחוק הזה באחד המפגשים הבאים כשנדון בנושא אחר, אבל בינתיים אני רוצה לסכם את מה שאמרתי. החוק דן במקרה ספציפי ולא מטפל בנושא בשלמותו. הוא מפנה לחומרים משפטיים שלא מופיעים בחוק עצמו וגם לא במקום אחר בקובץ החוקים. האם המטרה של מי שכתב את הטקסט הזה הייתה משפטית? האם החוק הזה על הסאגה המשפחתית שמופיעה בו באמת תורם מבחינה משפטית? החוק הבא שנתבונן בו כדי להיווכח בחלקיות המובהקת שלו הוא חוק המלך. שבעה פסוקים זה הרבה מאוד במונחים מקראיים שיש בהם מעט מאוד בשר משפטי. שני פסוקים קובעים בעריכות נורמה אחת, המלך חייב להיות מבני ישראל, שום תשים עליך מלך אשר יבחר אדוני אלוהיך בו, מקרב אחיך תשים עליך מלך, לא תוכל לתת עליך איש נוכרי אשר לא אחיך הוא. פסוק אחד, שוב, די ארוך, קובע איסור להרבות סוסים, רק לא ירבה לו סוסים, ולא ישיב את העם מצרימה למען הרבות סוס. וכאן שימו לב, יש כאן אזכור של דברים שאדוני אמר לגבי האיסור של השיבה למצרים. מדוע זה חשוב לצטט את אדוני במה זה רלוונטי לחוק שמכונן את מוסד המלוכה? ויש גם שני איסורים נוספים על ריבוי נשים וריבוי כסף וזהב. ובסיום יש ציווי אחד שמשתרע על פני שלושה פסוקים, כתיבת התורה וקריאתה, כלומר שמירה על חוקי התורה. יש בחוק הזה הרבה מאוד אידיאולוגיה ומעט פרקטיקה, אבל בעיקר יש בו חסר אחד בולט מאוד. למלך הישראלי, כמו לשאר המלכים במזרח הקדום, היו שני תפקידים עיקריים. המנהיג הצבאי, וראש מערכת המשפט. אנחנו מכירים את זה מההיסטוריוגרפיה, מספרי שמואל ומלכים. אין לכך זכר בחוק. האם זה מובלע בהגד מלך ככל הגויים? ייתכן, אבל נראה לי שאם זה, אם זה, זאת ההבלעה היא מאוד אומללה. היא בוודאי אינה יכולה להיות מספקת. בכל מקרה, חשוב לצטט דברים שאדוני אמר, וגם לחזור על כך שהמלך חייב להיות ישראלי וכפוף לחוק האלוהי, ואין צורך לציין במפורש מה הם תפקידיו העיקריים של המלך. מדוע? כי הם ידועים התפקידים הללו, והטקסט הזה אינו מתיימר להיות חוק יסוד המלוכה, או לקבוע את סמכויותיו של המלך. אנחנו נחזור לחוק הזה בהמשך, וגם עליו נדבר בהקשר של נושא אחר, אבל בינתיים רק חשבו שלמי שחיבר את החוק הזה, היו מטרות אחרות ממטרות חוקיות משפטיות. מי שמחבר את חוק המלך ובעצם לא מתייחס אל התפקידים העיקריים של המלך, כנראה שמשהו אחר מעסיק אותו. עד כאן האפיון הראשון שמעורר שאלה ביחס למעמד המשפטי של החוקים. המאפיין השני, החוקי בשוליים, קשור בעקיפין למאפיין הראשון, ואני אומרת, חסרים כל כך הרבה חוקים עקרוניים ודווקא חוקים שוליים שלא משקפים אירועים עקרוניים או מצבים שכיחים, דווקא הם כן מופיעים. ולפעמים אפילו פעמיים.
זה המקרה למשל של חוקי העזרה לחיות במצוקה, הם מופיעים בספר הברית, כי תפגע שור אויבך או חמורו טועה, השב תשיבנו לו, כי תראה חמור שונאך רובץ תחת מסעו, וחדלת מעזוב לו, עזוב תעזוב עמו, וגם בקובץ הדברימי, לא תראה את שור אחיך או את ציון נידחים, והתעלמת מהם, השב תשיבם לאחיך. אין בקבצים דיני חוזים, אין דיני מחר, אבל המחוקק, יותר נכון לשני המחוקקים, גם זה של ספר הברית, וגם למחוקק הדברימי, חשוב לצוות עלינו לא להתעלם ולהגיש עזרה לחמור שרובץ תחת מסעו ולא יכול להתרומם. אין דיני נישואין, אבל השור הטועה והחמור הרצוץ זוכים לטיפול מסור ודי ארוך פעמיים. גם החוק הבא הוא דוגמה לחוק איזוטרי, חוק האישה שהחזיקה במבושים. כי ינצו אנשים יחדיו, איש ואחיו, וקרבה אשת האחד להציל את אישה מיד מכהו, ושלחה ידה והחזיקה במבושיו, וקצותה את כפה, לא תחוס עיניך. כנראה שאחיזה במבושי גברים זרים הפכה למכת מדינה בישראל הקדומה, והמחוקק היה חייב לעמוד בפרץ. מה מעניין אבל? שלחוק כושולי יש מקבילה באחד מקובצי החוקים במזרח הקדום, סעיף 8 ללוח A של חוקי אשור התיכונה, שם לאישה האשורית שעושה כדבר הזה רק קוצצים את האצבע, כי האוריינטציה של החוק האשורי היא רפואית. האישה נענשת על תקיפה שגרמה לנזק גופני, לפגיעה פיזית באיבר, ביסוד האנישה עומד כמובן עיקרון הטליון, המידה כנגד מידה, כיוון שלאישה אין אשכים, אז פוגעים באיבר שהיה הכי קרוב אליהם, לאצבע שנגע בהם. במוקד החוק הישראלי, שגם בו העונש נגזר מעיקרון המידה כנגד מידה, לא עומד נזק גופני, החוק כלל לא עוסק בו, עצם האחיזה באיבר מהווה עבירה, כי היא פוגעת בצניעות, יש כאן שבירה טאבו, וזה מסביר את האנישה החמורה, את חוסר הפשרנות ואת אי החמלה כלפי אישה שעשתה מעשה שכזה. צמד החוקים הזה, האשורי והמקראי, מדגים את התופעה המוכרת, שדיברנו עליה גם בפגישה הקודמת, הזיקה בין חוקי המקרא לחוקי המזרח הקדום, וגם הזיקה בין חוקי המקרא לחוקים זרים, רלוונטית לדיון בשאלת מעמדם של החוקים, אבל הסתיים הזמן, אנחנו נקדיש את נפתח את הפגישה הבאה בעצם בנושא הזה, במאפיין הנוסף הזה. תודה. שואל שמואל ירושלמי, האם בתקופת המקרא היה גוף אחראי על יישום ואכיפת חוקים? כן, כשאמרתי אין וקום, התכוונתי בדיוק לזה. היו בוודאי טריבונלים שיפוטיים, היה בתי דין, היו ערכאות שיפוטיות, אני מניחה שהיה גם מי שיכול היה לאכוף את ההחלטות של הערכאות הללו. כך התנהלה החברה, החברה מתנהלת על פי סדר מסוים, חוקים זה משהו שקיים בכל חברה מקדמת דנא. הדיון שלנו יהיה מהם החוקים, מהם אותם חוקים שעל פיהם, שאותם יישמו ואותם אכפו, האם אלו חוקי התורה, וזה בעצם הדיון שלנו. יש מקרים בהם אכן, גבי אומר או אומרת, יש מקרים בהם אכן יתקיים העונש, כמו המקושש עצים בשבת שהוצא להורג, את או אתה מתכוונים לסיפור. אנחנו נתייחס לסיפור הזה. אנחנו נתייחס לסיפור הזה גם בהקשר שדיברתם על זה בשיעור הקודם, מישהו שאל על בנות צלופחד ועל פסח שני. זה יהיה הנושא על לדתו של חוק. המילים התקיים העונש, כך מסופר, נכון? מסופר. אנחנו זכרו כל הזמן את הכותרת הזאת, בין ספרות למציאות. מרתק, מרב, מה מרתק? מה מקור הביטוי חקוק בסלע? מאוד יכול להיות, מאוד מאוד יכול להיות, שמכיוון שהחוקים במזרח הקדום נכתבו בעצם על לוחות, הנייר או המגילה הוא שלב, הנייר הוא בוודאי שלב יותר מאוחר, אבל גם המגילה של הפפירוס או
או החרס, זה דרך אחרת, והחקוק בסלע, הסטלע, האבן של חוקי חמורבי, זה אכן מופיע שם, וזה לנצח נצחים. ראובן ורבר שואל, האם בקודקסים של המזרח הקדום יש עדות לתורה שבעל פה, שבאה לפרש וליישם את החוקים בחיים כמו בתורת ישראל? לא. אין עדות, לא מתייחסים, אלו טקסטים ספרותיים שמתייחסים אל עצמם. המשנה הייתה תורה בעל פה, האם יכול להיות שגם החוקים בתנ״ך היו בחלקם הגדול בעל פה? יש תפיסה שסבורה שהספרות הזאת, ולא לא רק החוקים, שחלק גדול מהספרות המקראית היא ספרות שנאמרה בעל פה, מין תמונה כזאת של מסביב למדורה. אני לא שותפה לעמדה הזאת, אני חושבת שהספרות המקראית היא ספרות מאוד מאוד מפותחת מבחינה, מאוד מתוחכמת מבחינה ספרותית. מי ששמע את הסדרה הקודמת גם זוכר את השיעור שדיבר על הזיקה בין הספרות הכנענית לספרות המקראית. כלומר, אלו בעצם מסורות כתיבה שנשענות על הרבה מאוד שנים של התפתחות של ז'אנרים ספרותיים. ולכן, שוב, אם אנחנו מדברים על הזיקה בין החוק המקראי לחוקי המזרח הקדום, זכרו, חוקי המזרח הקדום לא היו חוקים בעל פה, הם היו כתובים. אלו טקסטים כתובים, יש כאן סופרים שעוסקים בחומרים הללו, לא טרובדורים מספרי סיפורים. אז אני לא כל כך מקבלת את העמדה הזאת. זהו, אלו השאלות או שיש עוד שאלות? אוקיי, אז ניפרד, שיהיה לכם סוף שבוע נעים, ואנחנו נתראה שוב ביום ראשון, אנחנו נמשיך מאותו מקום שהפסקנו, אני כמובן אעשה תזכורת כדי שאנשים ייזכרו במה שדיברתי עליו. תודה רבה לכם.